מי זאת אשת חיל? גמלתו טוב ולא רע! מי זאת גמלתו טוב? זאת האישה לבית משפחת אברג'ל. זאת שאתה בא אליה הביתה, אז אם היא רגילה באיזה 2-3 דגים, שאתה בא היא עושה לך עוד 2 סוגים. ואם היא רגילה באיזה 17,000 סלטים, היא מוסיפה עוד 2,000 לשבת. שבאים אורחים, אז היא קמה ולא משנה באיזה סיטואציה נמצאת. איפה היא נמצאת? איפה היא קיימת? היא קמה, מבשלת, מכינה, עופה לך. למה? גמלת הוא טוב ולא רע. יש לה גמילות חסדים, היא רואה רק טוב. העין שלה טובה. אתה היום מביא איזה אורח הביתה, אתה מרגיש לו, עושה לו, ואשתך אמר לך, לי לא הגשת ככה אף פעם, שמור להיק. מעניין, אתה קונה לו בשרים מבן חמו, ולי אתה מביא בשרים קפואים מדבוש. השם ייקח אותך. לא, סתם. מה יש לך? באמא שלך? מה קרה לך? מה, איפה? אורחים! מה, אני פחות חשובה? שמוליקו? אומר שלמה המלך, גמלת הוא טוב ולא רע. מי זאת? שרה אימנו. מי הייתה שרה? שבאים אורחים, מוצאים את הדבסט! ושהם הולכים ואנחנו אוכלים, מוצאים את הפירורים, את השאריות של שבת. אני מכיר אנשים הרבה מורחים, שימי לו כל מה שלא נוכל, שימי לו, שימי לו. יש קרקרים שפתחתי אתמולי ושים, שימי לו שיסיים אותם, שימי לו. שימי לו. את יודעת שאני לא אוהב אגסים, שימי לו את האגסים, אולי הוא יאכל אותם, בל תשחית חרם. אומר שלמה המלך, הכנסת אורחים זה שים לו את הדבסט. ואתה תאכל את מה שאתה לא גוד, כן. ואם יש לך אישה שהיא בעד, אומר, גמלת הוא טוב ולא רע, זאתי החיים שלך איתה, זה חיים. מה נאמר? כל ימי, עם העין שלה טובה על אחרים ואין לה עין רעה? אומר, שלמה המלך, יש לך בבית חיים 120 של שקט ונחת ושלווה. מתי? גמלת הוא טוב ולא רע. עיניה לא צרה באורחים. הגמרא אומרת 99% מתים מעין הרע. לא מעין שהסתכלו עליך איזה אוטו קנית, מעין שהסתכלת על אחרים שקנו אותו, מהכאב שהוא קנה ולך אין, אתה מת יותר מהר. לא, רבנו, חילוני גמור, עכשיו היה עם 2 גויות. מה אומר לך? אני חושב שיש על עין הרע, רבנו, עין הרע. ברור שיש לך עין הרע, היית עם מריה, בתולה וקריסטינה. ידי. אתה אין לך עין, אתה יש לך קרנית של איזה, זה לא איזה שטן. ואיך, לא רבנו, אני מרגיש שיש לה עיניים. בטח עיניים כבר, איך אתה נראה. אומרת הגמרא, לא! לא מתים 99 מתוך 100 אלה שהעין עליהם. 99% מתים מעין הרע, מעין הרע שיש להם על אחרים. שקשה לו לחיות שכל הזמן מישהו מתקדם והוא תקוע, הוא מת מזה מהר. גמלת הוא טוב ולא רע. שאם יש לך חבר שעכשיו זקוק לעזרה, ויש לך 10,000 שקל אחרונים בבית, 10 אחרונים, 10, ואתה ש10 אלה יצילו אותו. ואתה אומר, יש לך שנה אספתי 10,000. דעת, פלוני, חבר שלי זקוק. אם הוא זקוק, שישיר קובי פרץ, אני זקוק לך. אבל הוא זקוק. גם אנחנו. אבל אנחנו מסתדרים. לירה לבנה ליום שחור. אבא שלך אכל מרק הטלף, נהיה לו מחלת קורונה, מה יש לך? הבן אדם זקוק. אומר שלמה, יש אשת חיל, הוא צריך את זה, תן לו 10, אם הוא צריך עוד, תלווה לו, תתן לו, תיקח, תן לו, מסכן. הלב שלה, יש לה גמילות חסדים. אומר שלמה, המלך, זה טוב, זה לא רע. ובגלל שזה כל כך טוב ולא רע, לא יהיה לך רע כל ימי חייך.